אחים יקרים, אדם צריך ללמוד מאנשים שמצליחו. אנשים מצליחנים צריך ללמוד מהם. והתורה הקדושה מספרת לנו לא סתם סיפורים. כל אחד עובר דברים, כל אחד עובר קשיים, כל אחד עובר ניסיונות, ואנחנו, כל אחד מאיתנו צריך ללמוד ממה שהתורה מספרת. אני רוצה לגעת היום בנקודה אחת, לא על כיפה, לא על ציצית, לא על שבת, לא על צניעות, משהו שהוא צריך להיות בתוך הנשמה של היהודי. חז"ל קוראים לזה במילים שלנו, תעודת זהות של יהודי. זה התעודת זהות שלנו. כשאתה פותח תעודת זהות של יהודי, זה התעודת זהות שלו. עכשיו שימו לב טוב. ידוע שעם ישראל ירדו למצרים, כמה זמן היו צריכים להיות שם? 400 שנה. לסבול 400 שנה סבל במצרים. ככה הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו. שעם ישראל יורדים למצרים, יעבדו 400 שנה, ותכלס כמה זמן הם היו שם? 210, זה כולם יודעים. 210 שנים עם ישראל היו, זאת אומרת שבורא עולם קיצר להם כמה זמן? 190 שנה. וכולם, כל המפרשים שואלים, למה השם יתברך קיצר להם 190 שנה? כאילו, מה? למה הם זכו לזה, מה שנקרא, אתה מבין? הם לא היו צדיקים בכלל, הם לא עשו ברית מילה. כתוב בהלכה שמי שלא עושה ברית מילה, אין לו חלק בעולם הבא. עבדו עבודה זרה, הפרו בריתך, ככה כתוב במדרש, הפרו את הברית. אז אם הם הפרו את הברית, והם עבדו עבודה זרה, אז למה בורא עולם קיצר להם 190 שנה? זאת שאלת המפרשים. ויש נקודה מאוד חשובה בעזרת השם, שעכשיו אני אדבר עליה, שאנחנו זקוקים לנקודה הזאת מאוד מאוד. אין פה אדם, אני לא חושב שיש פה, הלוואי שיש פה אחד כזה, שלא חטא במזיד או בשוגג. אין כזה דבר. אולי בטעות, לא בטעות, יצרה, משך אותו, משך אותה, נפלנו. אנחנו בני אדם. אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, אני הולך לגאול את עם ישראל. משה רבנו אומר לו, על מה? למה, למה, למה? למה אתה רוצה לגאול אותם? למה? ואז בורא עולם אומר לו פסוק, שאת הפסוק הזה אני רוצה שתזכרו כל החיים. אומר לו הקדוש ברוך הוא, וגם אני שמעתי את נעקת בני ישראל אשר מצרים מעבידים אותם, ואזכור את בריתי. כשאני אומר לך וגם אני, מה זה וגם אני? זאת אומרת שמישהו, אני מצטרף למישהו נוסף. מה זה וגם אני? אני ועוד מישהו שהיה לפניי. כשבורא עולם אומר למשה רבנו, וגם אני שמעתי את נעקת בני ישראל, למי הוא מתכוון שהוא מצטרף? למי? לבני ישראל. מה זאת אומרת לבני ישראל? עם ישראל חטאו בחטאים של אבון, כמו העגל, עגל בדיוק ככה. עבדו עבודה זרה במצרים, הפרו בריתך, מה שאתה לא רוצה תגיד עליהם. אבל הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, תדע לך, גם אני שמעתי את נעקת בני ישראל. מה זה גם אני? הם מרחמים אחד על השני, גם אני רוצה לרחם עליהם. כשהקדוש ברוך הוא רואה בן אדם, תקשיבו טוב, מרחם, חומל על הסביבה שלו, ואני לא מדבר עכשיו, תחפשו אנשים ברחובות, אני מדבר על הבית. ראית אשפה מלאה, לך תזרוק אותה, אחי. זה הכל, תהיה בן אדם. תרחם על אמא. באת מעבודה, ראית אשתך קצת עייפה, לא יודע מה, וגם אני עובד, כבוד הרב, כן, גם היא עובד, כן, אבל אמא ילדים, אני יודע הכל, אומר השם. אבל אם תרחם, תעזור לה עכשיו. עכשיו כואב לה הגב, כואב לה רגליים, אותו דבר להפך. באת לבית, אני יודע מה, אתה יודע שאתה קם בבוקר, אמא שלך רוצה שתסדר את החדר, רוצה שתסדר את הנעליים, אתה מוריד את הבגדים, אל תוריד אותם הפוכים, אתה יודע שהיא צריכה אחר כך להתאמץ. אומר בורא עולם, נשמה תאורה שלי, תרחם על אמא, תרחם על אשתך, תרחמי על בעלך, אני מרחם עליכם, אומר השם, עם כל החטאים. כי יש כלל, חבר'ה. אם אני לוקח לו עליכם את המילה שטן, שם של מלאך המוות, נכון? שטן. מה האות שקודמת לשין? רש. האות שקודמת לתת? חטא. האות שקודמת לנון? מה יצא לנו? רחם. כל פעם שהשטן עולה לשמיים ואומר, אבל הוא נופל בשמירת שבת, הוא לא שובר שבת. מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? כן, אבל הוא מרחם, עזוב אותו. אם אתה מרחם, הקדוש ברוך הוא מרחם. אין שטן, אין פגע רע, אין דין רע. זאת אומרת, כשאנחנו מסתכלים על האנשים שסובבים אותנו, ואני אומר לכם עוד הפעם, אל תחפשו בחוץ, כי בחוץ אנחנו אלופי העולם בחסדים, אלופי העולם בשופוני, הנה אני עוזר, הנה אני עושה, הנה, אל תעשה את זה, אחי. תעשה את זה גם, זה גם טוב. אבל תתחיל בבית. ראית קצת משהו בקיור, ככה, זה כמה כלים. לך תשטוף, אחי. איך פעם מישהו אמר לי, אבל הרב, מה, זה לא תפקיד שלי. דוד המלך אמר על עצמו, ואנוכי תולעת ולא איש.
אתה יותר טוב מדוד המלך, שהוא תולעת. אין תפקידים, אני עושה, אני רואה משהו, אני מרחם. לכן הגמרא מספרת, תקשיבו טוב טוב אבל, הגמרא אומרת, שהיה אחד מגדולי האמוראים, צדיק מאוד מאוד גדול, חריף מאוד, מהגדולים שהיו. קראו לו שמואל. שמואל, זה השם שלו. אבא שלו, איך קראו לו? לאבא שלו קראו אבא. זה השם שלו, היה פעם, אבא, היה שם כזה. עכשיו, לאותו אבא, לאבא הזה, הוא גם היה צדיק גדול מאוד מאוד, והשם שלו כל פעם שהגמרא מזכירה אותו, איך קראו לו? אבוה דשמואל. מה זה בארמית אבוה? אבא של שמואל. כל פעם שהוא מוזכר בגמרא, אבוה דשמואל, אבוה דשמואל. למה ככה קוראים לו? תקרא לו אבא בשם שלו. מה זה אבוה דשמואל, אבא של שמואל? מה העניין? אז רבותינו מספרים שיום אחד אבא של שמואל, שקראו לו אבא, הוא היה באיזה עיר אחרת עובד. כמובן נשוי הכל, ואשתו הייתה בארץ אחרת, והוא בארץ אחרת עובד, בעיר אחרת, מקום אחר. והייתה שם איזו אישה גויה אחת, שרצתה לתבוע אותו חס שלום לדבר עבירה. הוא אמר לה, מה את רוצה ממני? היא אומרת לו, תקשיב, אני אתן לך כסף, מה שאתה רוצה. אני רואה בהצטגנינות, בכוכבים, במזלות, שאתה הולך להוריד היום מהעולם העליון נשמה שלא הייתה כמותה. משהו גאון עולם, אני רוצה את הילד הזה. אמר לה, את גויה, אני יהודי, מה פתאום? ברח לה. אבל הוא היה בארץ אחרת, אז מה הוא עשה? אמר שם קדוש, אופ, חזר לארץ ישראל, הבית שלו. ארץ ישראל, לא יודע איפה הוא גר, בנהרדעא, בבבל. הגיע לבית. הגיע לבית, כי הם עם שתות המצווה, באותו יום התעברה. הוא שמע שהוא הולך להוריד נשמה גדולה, אמר בנה, אני לא אפרייר. הגיע למקום שמה. כי הם עם את המצווה עם אשתו, היא התעברה. עכשיו הוא אמר שם קדוש, חזר חזרה לאן? למקום שהוא עובד. כאילו אף אחד לא יודע שהוא היה בבית. פתאום אחרי 3 חודשים, אופ. מה נשמע אחר כך? איך אתה מרגיש? שתהיה בריא. פתאום אחרי 3 חודשים, רואים אישה בהיריון, כאילו, מה, מה קורה פה? חס ושלום, חשדו בה שהיא זנתה. לקחו אותה לבית דין, אלקו אותה על זה שהיא זנתה. אחרי 9 חודשים, הביאה ילד לעולם. אבל מי היה גם בברית? האבא. האבא אמר להם, תגידו, אתם נורמלים? זה הבן שלי. אמרו לו, איזה בן שלך? אתה לא היית פה. הוא אמר, אני אמרתי שם קדוש. יש שמות של אנשים צדיקים, שמות קודש, שאם הם אומרים אותם, הם עושים מה שהם רוצים. זה נקרא קפיצת הדרך. בבא סאלי היה, הנה, זו הילולה שלו. היה שם, בן אדם, אין לו דלק. שם לו את האצבע על הדלק. אין לו דלק, עוד שנייה נכבה לו האוטו. שם לו את האצבע על הדלק, אומר לו, סע. הרב, צריך תדלק. אומר לו, סע, אל תדאג. נוסע, נוסע, מגיע לנתיבות. למחרת הבבא סאלי בא, בא לקחת אותו, הנהג. אומר לו, מה זה אני רואה את הדלק מלא? אומר לו, תדלקתי אחרי שהורדתי אותך. אמר לו, אם היית חכם ותמים, האוטו שלך היה נוסע כל החיים בלי דלק. שמתי לך את האצבע הזה, תקעתי לך את האוטו, אתה נוסע חופשי עכשיו. אוויר, אוויר. זה הבבא סאלי. אז קפיצת הדרך זה אנשים מאוד מאוד צדיקים. אז הוא אמר להם, אני עשיתי קפיצת הדרך. האמינו לו, אבל מאותו יום, איך קראו לילד, כדי שלא יפדיחו אותי, יחשבו שזה של מישהו אחר? קראו לאבא, אבוה דשמואל, זה אבא של שמואל. כל פעם שראו אותו, זה אבא של שמואל, לא מישהו אחר. שמואל שגדל, הוא אמר לחכמים, כשאתם אלקיתם את אמא שלי, אני הייתי בבטן. כשאלקיתם מצד ימין, ברחתי לצד שמאל. אלקיתם מצד שמאל, ברחתי לצד ימין. הוא היה גאון עולם. ולמה אני מספר לכם עליו? הוא היה ממש מחליט מה יש בעולם העליון. הגמרא יום אחד מספר שכשאבא שלו נפטר, הוא היה גבאי צדקה של יתומים. אז אבא שלו נפטר, כל פעם שראו את שמואל, אמרו, הנה זה שאבא שלו אכל את כל הכסף של היתומים. הוא אמר, מה זה, ככה מדברים על אבא שלי הצדיק? הלך לבית גברות. אמר כמה שמות, ראה נשמות מולו. אמר להם, איפה אבא שלי? אמרו לו, את מי אתה מחפש? אמר להם, אבא שלי, אני שמואל. אמרו לו, הוא ברקיע. אתה רוצה לראות אותו? תגיד כמה מילים, אתה יודע, אתה צדיק. אמר כמה שמות, אני לא יודע, מה בקיצור היה למעלה, רואה את אבא שלו, נשמות עכשיו. רואה את אבא שלו, ורואה מצד ימין איזה עיגול כזה של מלא מלא נשמות של צדיקים. ומחוץ לעיגול, אתה יודע, מחוץ לחבר'ה, מה שנקרא, אחד החכמים שקראו לו לוי. אמר, מה זה, למה הוא בחוץ? אמרו לו, הוא, כשהוא היה בעולם למטה, היה שיעור של אחד הרבנים, ובשיעור שלו הוא כל הזמן היה בחוץ, הוא לא נכנס פנימה. הוא החליש את הרב. הרב היה דורש, פתאום הוא רואה שהוא יוצא החוצה, אז מה הוא הרגיש? כנראה הדברים שלי לא כאלה חכמים, אתה יודע, לא רואים שישמעו אותם, אז הוא יוצא לי מהשיעור, הוא נפגע. אז כל השנים שהוא היה מחוץ לשיעור של אותו חכם, הוציאו אותו עכשיו בגן, הוא לא יכול להיכנס לגן עדן. פתאום שמואל רואה את אבא שלו, שהוא בוכה וצוחק. אמר לו, תגיד לי אבא, מה אתה עושה צחוק? בוכה וצוחק, מה יש לך? או שתבכה או שתצחק. אז אבא שלו אומר לו, בכיתי כי אתה הולך למות. אתה אוטוטו מגיע אלינו לפה. ולמה צחקתי? צחקתי כי אם היית יודע איזה כוח יש לך בעולם למעלה,
מה שאתה רוצה, תגיד על הפה, עושים. אמר ככה, אני רוצה שעכשיו את לוי, את החכם הזה, יכניסו אותו מיד לגן עדן. יוותרו לו על הבעיות שהוא עשה. מיד הכניסו אותו לגן עדן. זאת אומרת, שמואל הזה היה צדיק יסוד עולם. עכשיו אני מגיע לסיפור שרציתי לספר לכם עליו. זה רק שתבינו מי הוא היה. הוא אמר על הפה שלו, נעירים לי שבילי דשמיה, אני רואה את השבילים בשמיים, את גן עדן, כמו שאני מכיר את השכונה שלי פה בבני הרדעה. אתה מכיר את השכונה שלך, כשאתה עורד למטה, אתה יודע איפה הכביש, איפה הפח, איפה החנייה? ככה הוא ידע מה קורה בשמיים. ככה הוא אומר על עצמו, הוא מרעיד על עצמו. יום אחד שמואל יושב בבית דין, כבר גדול, צדיק, מבוגר כבר. התלמיד שלו יושב לידו, קראו לתלמיד שלו רב יהודה. שמואל ורב יהודה יושבים. פתאום מגיעה איזה מישהי בחוץ, מתחילה לצעוק מבוגרת, תעזרו לי, אני ככה, אני מה לאכול, בא לי עזב, תחיל לצעוק. אז רב יהודה אומר לשמואל, התלמיד אומר לרב, כבוד הרב, אני לא נותן מוסר לרב, אבל כבוד הרב, למה אתה לא עוזר לה? אתה רואה אישה צועקת, צריכה עזרה, תעזור לה. מה, אתה לא מפחד מהפסוק? הוא רואה שהוא מתעלם ממנה. אתה לא מפחד מהפסוק? עכשיו תקשיבו טוב לפסוק. זה שלמה המלך אומר. אותם אוזנו מזעקת דל, גם הוא יקרא ולא יענה. אתה לא מפחד מהפסוק הזה שאומר שאם אתה לא מקשיב למי שכואב לו והוא צריך את העזרה שלך, אם אתה לא מקשיב, גם בשמיים לא יקשיבו לך. אתה לא מפחד? מה אומר לו שמואל? לא. אתה יודע למה? כי אני לא הרב של המקום פה. יש פה רב, קוראים לו מור עוגבה, הוא שולט, הוא הרב, הוא הכל, אני לא קשור. ככה הסתיים הסיפור. עכשיו תקשיבו מה קרה פה. יום אחד, אחד החכמים קראו לו רב יוסף, נפטר, אבל הוא נפטר, מוות קליני, הגמרא אומרת. נפטר וחזר. כשהוא חזר, אבא שלו, רבי יהושע, בא אליו ואמר לו, תגיד לי, בני, מה ראית למעלה? מעניין, לא? מה ראית למעלה? אומר לו, אבא, אתה לא תאמין. ראיתי עליונים, תחתונים, תחתונים, עליונים. עליונים בעולם הזה שהם חכמים, גדולים, צדיקים, הם למעלה שם, למטה. ואלה שלמטה, כאילו, שלא כל כך מתייחסים אליהם, הפשוטים, כאילו, הם עקפו את הצדיקים האלה. הוא אומר לו, אבא, זה עולם הפוך, עולם הפוך ראיתי שם. מה אבא שלו אומר לו, רבי יהושע בן לוי? עלמא דקשוט ראית, זה עולם האמת. מה פירוש עולם האמת? אומרים תוספות במקום, מה ראה רב יוסף בעולם העליון שהוא כל כך השתגע? מה זה עליונים למטה, התחתונים למעלה? זאת הנקודה של השיעור. אומרים תוספות, מקובלנו רב מפי רב, שמה שראה רב יוסף, הוא ראה את שמואל ורב יהודה, שמואל והתלמיד שלו, רב יהודה, שהם למעלה בשמיים, אבל מי עוקף את מי? התלמיד עקף את הרב. בדרך כלל יש רב ויש תלמיד. מי יותר גדול? בדרך כלל זה הרב, נכון? פה מה קרה? התלמיד עוקף את הרב במדרגה. עכשיו תבינו, זה עולם הנצח. אין חנן ללכת, זהו. עקף אותו. שאומרים תוספות, למה הוא עקף אותו? הרי שמואל היה גאון עולם. תבינו מה זה, איך נותנים דרגות בשמיים. כי רב יהודה ריחם על אותה גברת יותר מהרב שלו. זאת אומרת שהתלמיד עוקף את הרב לא בגלל שהוא לומד יותר תורה או יותר חכם, הוא סיים יותר דפים, או שמר שבת כי יותר טוב מהרב שלו. רק דבר אחד הפריד ביניהם במדרגות בשמיים. מה זה? הרחמנות. הוא ראה אישה שכואב לה, בוא נעם, צריך לראות מה יש לה זאת. אבל שמואל אמר לו, אני לא יכול לעזור לה, אז מה אתם רוצים ממנו? מה הבעיה? הוא אומר, אני לא אשם, יש פה רב. תקשיבו לי טוב חבר'ה. שלמה המלך אומר, אל תעזור, אבל אל תאטום את האוזן. אותם אוזנו מזעקת דל, דל זה לא איזה אני ברחוב רק. דל זה תוכל להיות אשתך. רוצה לדבר איתך, רוצה לפרוק, רוצה להגיד משהו, ואתה כל פעם, כן, בסדר, די, אין לי כוח. בכן להפך. בעלך מגיע מהעבודה, או בעלך נמצא בבית, רוצה קצת יחס, רוצה את הזמן שלו איתך. שום דבר, זאת עם הטלפון, בעניינים, בקניות, בסידורים. אומר שלמה המלך, אותם אוזנו מזעקת דל. יש פה זעקה ואתה אותם את האוזן, אותמת את האוזן, גם הוא יקרא, לא יענה. למה? חבר'ה, משה רבנו עליו השלום, במה התורה משתבחת בו בפרשיות שלנו? לא כתוב עליו לא על זה שהוא למד תורה, לא כתוב עליו זה שהוא הניח תפילין, לא כתוב עליו זה שהוא שמר שבת, לא כתוב את הדברים האלה. מה כתוב? דבר אחד. ויגדל משה, אני אומר לך את הפסוק, ויצא אל אחיו, וירא בסבלותם. אומרים חז"ל, ויגדל משה, יצא אל אחיו, וירא בסבלותם. מה הוא ראה? שהיה רואה בסבלותם ובוכה ואומר, חבל לי עליכם, מי ייתן מותי עליכם? הלוואי אני אמות, תחיו. איך אתם סובלים? הוא חי הרי בארמון אצל פרעה. איך אתם סובלים? אני מעדיף למות ואתם תחיו. אתם תחיו, אני אמות.
למה הוא ככה דיבר? אומרת התורה הקדושה, אם אתה רוצה להשתבח בבן אדם, שתבח בו בזה. הוא רואה את האחים שלו סובלים, אבל אתה בארמון, מה זה קשור אליך? אמרתי לפני כמה ימים לאיזה בחור, אתה מסדר לעצמך את החדר? אומר לפעמים, כשאתה מסדר לעצמך, תהיה רחמן, תסדר גם לאח שלך. אמר, מה? בעיה שלו, אם הוא לא מסדר, מה אני קשור? משה רבנו, כשעם ישראל חטו בעגל, תשמעו טוב, הם חטו בעגל, הוא היה בשמיים. מה השם אמר לו? אני מוציא ממך אימפריה, אני הורג את כל עם ישראל, חס ושלום. אני ממך מוציא עם חדש. מה אמר לו משה? מי זוכר? מכן הנה מספרך אשר כתבת. אם אתה רוצה להרוג אותם, אז תתחיל בי, אחר כך תעשה מה שאתה רוצה. קודם כל תהרוג אותי. אומר הספורנו, מה התכוון משה שהוא אמר לו מכן הנה מספרך? אומר הספורנו, מכן הנה מספרך, אם תרצה לשאת חטאתם ואם לא, מחה את הזכויות שלי מהספר שלך ושים בחשבונם, שהם יזכו לסליחה ואני אמות. קח את הכל, תן להם. מה קרה? חמלה. זה היה משה רבנו. לכן כל מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו, יש לנו שלוש מידות לכל יהודי. זה טבוע בנו. לא קשור עכשיו לשבת וכיפה על הראש. שלוש מידות שקבועות לנו בנשמה. מה הם? כל יהודי יש בו את זה. ביישנים, גומלי חסדים ורחמנים. זה בתעודת זהות של היהודי. אם אין לו את זה, משהו ישתבש בתעודת זהות, אחי. זה התעודת זהות שלנו, חבר'ה. גומלי חסדים, חסד תמיד באמרה עם רחמים. חסד ורחמים מלא כבודו. אומר בעולם, אני מוכן למחול לך על הכל, אני מוכן לסלוח לך, אני מוכן לשמור עליך. אני מוכן לקצר לך את התהליך של האיסורים שיש לך בחיים. אני מוכן לזווק את זה, אני יכול הכל לתת לך. אבל דבר אחד אני מספר ממך, תרחם. תשתתף עם אחרים. אני אשאל אתכם שאלה עכשיו, אל תענו לי, תחשבו לפני שאתם עונים. השם אוהב את כולם, אבל את מי באמת הוא אוהב, אתם יודעים? השם אוהב את כולם, אבל את מי באמת הוא אוהב? באמת, באמת. אה? למי שיש בן אדם לחברו? זה כללי קצת, אבל טוב. נאמנים, טוב. את מי השם אוהב באמת? את כולם הוא אוהב, אבל את מי הוא מאוד אוהב? ענבים? ותראו מה זה. התורה משתבחת במשה רבנו על מה? על הרחמנות שלו. תקשיבו לי טוב. אומר המסילת ישרים. אין הקדוש ברוך הוא אוהב, אלא את מי שאוהב את ישראל. מדהים. אם אתה דואג לאחרים, אומר הקדוש ברוך הוא, אני אוהב אותך. וכל מה שאדם מגדיל אהבתו על ישראל, גם השם אוהב אותו יותר. זאת אומרת, אם אתה יותר מגדיל לעזור לאחרים, לתרום, אשתך רוצה לפתוח את החלון, לסגור את החלון, פתחי את החלון, שיהיה לך טוב, הכל שיהיה רק טוב. אומר המסילת ישרים, ולא יצער שום בריאה, אפילו בעל חיים, וירחם ויחוס עליהם. שימו לב למשפט הבא עכשיו. כללו של דבר, הרחמנות וההטבה צריכה להיות תקועה בלב של היהודי לעולם. שתהיה מגמתו תמיד לעשות קורת רוח לבריאות, ולא לגרום להם צער. איך אני יכול לגרום לך קורת רוח, אחי? היום אנשים רבים בבית כנסת על המזגן. מי ישים את המזגן? מה אתה עושה? כך, שים מזגן. זה נעים לך? תשים את המזגן כמו שנעים לך. לא ככה מדי, אני לא פה. תשים לעצמך מה שאתה רוצה. למה אתה יושב לי במקום? שב במקום. זה עושה לך טוב? שב פה, מה אתה? מה הבעיה? הוא בא לכנס לחניה, אופה, מישהו לקח לו את החניה. נוח לך לקרקע, החניה טובה לך? טוב מאוד, נשמה, סע. זה קשה. אבל אם אתה מתנהג ככה, אומר המחצילת ישרים, אני אוהב אותך. ואם השם יתברך אוהב אותך, אחי, וואי, וואי, וואי. אם השם יתברך מתחיל לאהוב אותך, ורואה שאכפת לך מהסביבה, אכפת לך מאחרים, לכן השערי קדושה, רבי חיים ויטל כותב לפני 500 שנה, שכל מה שזכה משה לא זכה, אומר ככה, לא זכה משה לכל מעלותיו, אדון הנביאים, מדבר עם הקדוש ברוך הוא פה אל פה, כל המעלות שהוא זכה, לא זכה אלא שהיה אוהב לישראל ומצטער בצרתם. מה כואב לכם? בבסלי עליו השלום, מה הוא היה? הוא היה צדיק, שומר עיניים, קדושה, מה שאתה רוצה. אבל היה לו עוד משהו שאי אפשר לקחת ממנו את הדבר. זה לא סתם קראו לו ישראל. הוא היה נשמה כללית. כשיהודי היה בא, מספר לו, יש לי כאבים, הרב, אני עוד לא התחתנתי, אין לי ילדים, חס ושלום, משהו. האיש הזה היה הולך, בבסלי נכנס לחדר, זה מעידים עליו הגבאים, המשפחה. נכנס לחדר וצועק, בעולם, קח לי יד, קח לי רגל, תן לילד, ליהודי הזה ילדים. קח לי ידיים, תן ליהודי הזה שמחה בחיים. יום אחד הגיע אליו איזה אדם, לבבא סאלי, שהיה לו כאב מאוד מאוד גדול ברגל. אז הוא נכנס לבבא סאלי צולע. בבא סאלי אמר לו, מה קרה לך?
אז הוא אמר לו, הרב, יש לי כאבים ברגל, באצבעות למטה, בבוין, בעיקר כאבים, כאב תופת. לא יודע מה נשברה לו, לא יודע בדיוק מה היה לו. אמר לו, בבא סאלי, תוריד את הנעל. אמר לו, מה? אמר לו, תוריד את הנעל. הוא התבייש, ליד הרב להוריד נעל, זה לא נעים, זה צדיק. כולו ירד פחד. אמר לו, תוריד, התבייש. הוא הוריד את הנעל, אמר לו, יופי, תקרב את הרגל שלך אליי. הוא התבייש, אמר הרב, לא נעים לי. תביא, אל תפחד, תביא. הביא לו את הרגל ככה, בבא סאלי לקח את הרגל שלו, ועם הרגל שלו ככה, הצמיד את הרגל שלו לרגל שלו, ואמר כמה פסוקים, אמר לו, בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא ירפא אותך. חכה כמה דקות פה בצד, כמו רופא, להבדיל. חכה פה כמה דקות, תגיד לי מה אתה מרגיש. הוא אחרי כמה דקות אומר לו, הרב, אני לא מאמין, אני מרגיש הקלה ברגל, מה קורה פה? אמר לו, יופי, אתה יכול ללכת הביתה. הוא הלך לבית, פתאום בבא סאלי התחיל לצעוק, איי, איי, איי. הרב אמר לו, הרב, מה קרה? אמר לו, יש לי כאבים בבוין. הוא לקח ממנו את הכאבים. הוא לוקח מיהודים את הכאבים. מה אתם חושבים? יצא משבת לשבת, כי היה לו איזה אבונות. הכל בשביל עם ישראל. מה זה צדיק? מה זה צדיק? אוהב את הבריות, מקרבן לעבודת השם, מרחם, חומל. אומר השם, תרחמי על אמא? קצת כלים במטבח? לא, הקלה תעשה את הכלים, היא תשטוף. אחרי זה היא עושה תהילים, עושה סגולות בשבת. זה דברים נחמדים. אבל אצל הקדוש ברוך הוא, המדרגות הגבוהות, זה רחמנות. כשהשם יתברך רואה בן אדם, אשרי משכיל אל דל ביום רעה, ימלטהו אדוני. אם אתה משכיל דל, אתה בא לאדם מסכן, פשוט, קשה לו, אל תחפשו בחוץ, בבית, אבא שלך, אף אחד לא מדבר איתו בבית. הוא בא, כן, שלום, מה נשמע? הולך. חוזר, עבודה, בא, מפרנס את הבית, המשפחה, הולך, חוזר. מה שפעם מתקשר את האבא, מה שלומך? מה הנה, איך אתה מרגיש? מה עם העבודה? אתה מסתדר? שמע, אני רוצה לקנות אותו. מה אתה אומר על הרכב הזה? אני, מה אני קשור? אתה מבין במכוניות? אתה מבין. תן לו יחס, אחי. מה אכפת לך? מה אכפת לנו? זה הצדיקים. הצדיקים חיפשו איפה אני יכול לרחם, לעשות טוב. אבל משה רבנו עליו השלום, מתי השם בחר בו להיות מנהיג, אתם יודעים? מי מכיר את הסיפור? אתם מכירים את הסיפורים הגדיים? משה היה רועה צאן. היה לו מלא ככה כבשים, עניינים, גדיים. אחד מהגדיים ברח לו, מהכל ה... מהעדר, ברח. משה התחיל לרוץ אחריו, ראה אותו שותה מים, אמר וואי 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 וואי, תצמא ולא ידעתי, הרים אותו, החזיר אותו. אבל אמר לי תלמיד חכם, מה, איך הוא? משה רבנו דואג לאיזה גדי, איזה, לא יודע מה זה היה שם, גדי? מה עם כל השאר? הוא עזב אותם, הלך לגדי הזה, למה? מה עם כל השאר? כל השאר הם היו ביחד. הגדי הזה היה לבד. על מי תרחם? על מי שלבד, אחי. אתם לא יודעים כמה אנשים צריכים רחמנות. הוא נראה לך עדיין מצליח, היא נראית לך מה זה, חבל על הזמן, כולם עוקבים אחריה, בתל אביב פה, וואו, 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 וואו. אחי, בתוך הנפש כבויה לחלוטין. כבויה גמורה. היא צריכה מחמאה, היא צריכה מילה טובה. אם זאת אמא, אם זה הילדות שלך, אם זה הילדים שלנו. היום אנשים כל היום עם הטלפון, בחוץ, חסדים עם השכנות, מה הם לא עושים? והילדים? והאמא מה אומרת? אבל אני עושה חסדים. תהיה חכם, אחי. תהיה חכמה, תשקיעו בתוך הבית. הולכים אנשים שניים, זוג למסעדה, יושבים כל היום, הם יושבים אחד מול השני, כל אחד עם פלאפון. מה זה הדבר הזה? אין יחס בכלל, אין יחס אחד לשני היום. היום אתה לא מכיר את השכנים. עולה שכן ישר. מפנה לו גם גב. יש כאלה רצים למעלית, רואים את השכן מגיע עם האוטו, מהר לוחצים על המעלית, רוצים לברוח. בכלל. רק תן לעלות בלעדיו, אחי. תהיה חכם. להיות חכמים, להחזיק במה שבורא עולם אוהב, אוהב. היה פעם איזה אחד, באמריקה, נכנס לסופר, רואה מישהי, כאטור, עם הילד שלה, כל פעם שהוא מביא לה איזה משהו, הוא אומר לה, אמא, ככה באנגלית, אומר לה, this, אומרת לו, it's not kosher. אז הוא מחזיר לדלפק שם, למדפים. בא להם עוד איזה משהו ככה, טעים, מחזיק לה איזה שוקולד, היא אומרת לו, הוא אומר לו, נו, אמא, מאמי, אומרת לו, it's not kosher. היהודיה הזה אומר, מה זה? היא לא נראית יהודיה. כל רגע לא קשר, לא קשר. מה לא קשר? זה יהודיה בתחפושת, מה זה? הסתכל, היה סקרן מאוד, הלך אליי, אמר, תגיד לי, גברתי, את יהודיה? היא אומרת, no. הוא אומר להם, את לא יהודיה, מה זה העניין הזה של הכושר, לא כושר? מה זה אכפת לך, קשר או לא קשר? היא אומרת, לא, פשוט מאוד, אני רואה פה את האימהות היהודיות. כל פעם שהבן שלה בא לה עם משהו, היא אומרת לו, זה לא קשר, הוא מחזיר למדף. אז ככה אני נרגעת. הילד שלי מחזיר את הדברים למדפים. It's not kosher. למדה משהו.
בוא נלמד גם אנחנו. בוא נהיה אנחנו אנשים שהשם יתברך אוהב אותם. אומר, זה הבן שלי, זה. אתם יודעים, הסטייפלר, זכותו תגן על כולכם, אמן. האבא של רב חיים קניאבסקי, צדיק יסודם נפטר. הוא, הנכד שלו, הרי הנכד שלו מספר, רבי אברהם ישעיה קניאבסקי, הבן של רבי חיים קניאבסקי מספר את הסיפור. שליט, הוא חי. הוא אומר, אני שימשתי את אבא לקראת ממש הפטירה שלו, כאילו. הוא אומר, אבא, הוא היה מקבל קהל כל הזמן, לקראת הסוף ימה, הוא היה מקבל אנשים, מקבל. אז מה הוא היה עושה? הוא היה, הנכד כל הזמן עוזר לאבא, נותן לו לשתות, לאכול. אז הוא רואה שיש לו עומס, כולם באים עם הצרות שלהם, הרב תברך אותי. אז מה עשה הנכד? הוא גם היה גדול. הוא היה סוגר את הדלת של הקבלת קהל, מספיק כאילו. אחרי 10 דקות, רבע שהרב לומד, פתאום מה הוא קולט? אין אנשים. הוא היה קם, פותח את הדלת, חוזר חזר על השבט. 5-10 דקות, באים אנשים, מה היה עושה הנכד? הולך, תומר, הולך, סוגר לו את הדלת. סוגר את הדלת, בלי שהוא שם לב כל כך הוא לומד, הוא לומד, נגמר הסיפור. סוגר את הדלת, חוזר חזר על השבט. אנשים לא באים. 15-20 דקות, הרב קולט, הדלת סגורה, מה עושה? קם עוד הפעם, הולך בעצמו, פותח. ככה זה היה ימים, על גבי ימים. עד שיום אחד, הסטייפלר, רואה את הנכד, סוגר את הדלת לקבלת קהל. הוא אומר לו, מה אתה עושה? אתה כל פעם סוגר לי את הדלת? הוא אומר לו, תראה, סבא, מה אני אעשה? אנשים באים לפה, אתה אדם מבוגר וזקן, מבוגר, תמחה לי, סבא, אני דואג לבריאות שלך. באים לפה, כל אחד ברכות, כל אחד רוצה דברים. מה אומר לו הסטייפלר? מי אמר לך? אולי בזכות אלה שאני מקבל אותם ונותן להם יחס, בזכותם אני חי. אולי אני, זה שאני נותן להם עזרה, אני חי בגללם, לא הם בגללי. וככה כותב ספר חסידים, תקשיבו טוב, ראשון לפני 900 שנה. אומר ספר חסידים, יש אדם שלא חי, אלא בשביל אחרים שנהנים ממנו. תראה מה כתוב פה. אומר ספר חסידים, ראשון לפני 900 שנה, יש אדם שכבר הוא מת, בשמיים הוא גם אמור למות. אבל עם זכת הרבים. שולחת סרטונים לחברות, מביא אותם לשיעורים, הוא הולך עושה חסד, פותח איזה משהו, ציציות, מחזיק איזה אברכים, מחזיק איזה זיכוי רבים. זה, בשמיים הוא מת. אומר השם, לא, הוא לא מת. בגלל שאנשים אחרים נהנים ממנו, אי אפשר לקחת אותו. אי אפשר. הוא מצלם, זכת הרבים, כולם רואים את הסרטונים בזכותו. אי אפשר לקחת הבן אדם הזה. לכן כמה זה חשוב לאדם להיות איש כללי, לחפש איפה אני יכול לתרום, לעשות. יש איזה מצווה ערוץ, אחי, של אחרים. באת לבית כנסת, לקחת סידור, זה שלידך אין לו סידור, לך תביא גם לו. הלכת לקחת סידור, תביא גם סידור. נכנסת, אין חומש להוא, ראית לידך, זה שלידך, אין לו חומש. קח 2 חומשים, לך ולא, תן לו. אל תיקח רק לעצמך. באת לבית כנסת, ראית אין מקום, נכנסת עם כיסא, תביא עוד כיסא לחבר שלך שבא איתך. תרחם עליו. אתה תרחם, כל המרחם על הבריות, מרחמים עליו. יבוא השטן, נגיד, רגע, אבל הוא פה, יורד לחופי המעורב, משתולל, עושה שטויות בטלפון, נכנס, זה, זה. השטן בא מקטרג, מה אומר לו השם? רחם. אבל הוא מרחם. רחם זה אותיות שקודמות לשטן. אם יש לך רחמים, השטן לא יכול לדבר. אני פעם סיפרתי. היה יהודי קדוש עליון מאוד, איש אלוקים לפני 350 שנה. קראו לו רבי דוד סגל הלוי. רבי דוד סגל הלוי זה היה אחד מקדושי ישראל, אחד מגדולי האחרונים בפסיקה, פסיקת ההלכה. אי אפשר ללמוד הלכה בלי ללמוד את התז. תז זה החיבור שלו, זה ראשי תיבות תורי זהב. התז היה כזה גאון שיום אחד בא אליו מישהי, בוכה, הבת שלי, יש לה מחלה חשוכת מרפא, הרב, היא עומדת למות. אמר לרב, תקשיב, אני לא בבא, אני לא בעל שם. אני לא יודע שמות קדושים. אבל דבר אחד אני יודע, אני אעמל בתורה. והיום עמלתי על תוספות, על גמרא. עמלתי על התוספות הזה. התוספות הזה שעמלתי עליו, הקושייה שעמלתי עליה, בתוספות, אני נותן לבת שלך אותה מתנה שתתרפא. הילדה שלה התרפא. הוא היה אדם קדוש מאוד. הוא היה לו חלום. מה החלום שלו? אתה אומר לו, תאמין. הוא רצה שלא יכירו אותו. לא ידעו מי הוא. אבל הוא כבר הוציא ספר שנקרא תז חיבור. במקום שלו כולם נתנו לו כבוד, אהבו אותו, נשיקות בידיים, מה שאתה לא רוצה. זה הצדיק יסוד עולם. התחילו פוגרומים ביהודים, למעלה ממיליון יהודים ברחבי אירופה ברחו. לכל מיני מקומות, עיירות, כפרים, עניינים, ברחו. היו פוגרומים באותה תקופה. 350 שנה אחורה. הוא נאלץ לברוח עם אשתו. הם התחילו לגלות ממקום למקום, מסכנים בקושי אוכל, בקושי משהו, כלום. עד שהגיעו לאחת העיירות של יהודים, שם השתקנו מה שנקרא, ישבו, ואשתו אומרת לו, הנה בעלי היקר, סוף סוף אתה תגשים את החלום שלך. מה החלום שלך?
ללמוד תורה בלי שיכירו אותך. הרי היום זה לא כמו פעם. היום תודה, זה הרב ההוא, הנה הרב ההוא, למה רואים אותו בתמונות, רואים אותו ביוטיוב, רואים אותו, נכון? אתה מכיר את הרב. פעם לא ידעו, עברת העיר, לא ידעו מי אתה, אתה עם זקן, גבאי לידך גם עם זקן. אתה גבאי, אתה רב, לא יודעים מי אתה. לא יודעים מי אתה. הוא הגיע למקום חדש, אשתו אומרת לו, זהו, החלום שלך הולך להתגשם. ללמוד תורה בענווה, בשפלות, בצניעות, אף אחד לא יכיר אותך. אמר לה, ברוך השם, הלך לכולל יום, יומיים, שלושה, אבל אין מה לאכול, הם צריכים לעבוד. אמר, טוב, אני חייב לעבוד. מה עשה? הוא לא רצה שיגלו אותו. הוא הלך למשחטה. אמר להם, שלום, אני יכול, אתם צריכים פה איזה עזרה, משהו, המשחטה, אני בקיא קצת בהלכות פה. אמרו לו, מה אתה יודע לעשות? אמר, אני מנקר. לבהמה יש חלב, צריך לנקר לה את החלב. אמר, אני יודע לעשות את זה. אמרו לו, אין בעיה, חסר לנו מנקרים פה, אתה בוא תצטרף. איך קוראים לך? אמר להם, דוד. רבי דוד סגל הלוי, הגאון הגדול, התז. אמר להם, דוד, קוראים לי דוד. הוא התחיל לעבוד שם, טק, ניקורים, עניינים, עובד. פתאום נפלה שאלה בתוך המשחטה, אם זה קשר או לא, חלק, לא חלק. בדרך כלל, מה היו עושים שם בעיירה הזאת? הולכים לרב של כל העיירה. שואלים אותו מה הדין קשר טרף. הרב הזה היה מאוד מחמיר, כל דבר מה אומר להם? טרף. עכשיו, זה מלא כסף. פרה, זה מלא כסף. נופלת שאלה בהלכה בתוך המשחטה, הוא שומע אותם אומרים, וואו, וואו, מה עוד פעם נגיד, נביא את זה לרב, יגיד לנו זה פסול? אומר להם, אתה אז, תגידו, מה השאלה בדיוק? אתם יכולים להראות לי? אתה מנקר, רק לא? אמר, לא, אני קצת יודע הלכות. הביאו לו לראות, תראה את הזה פה, תראה את השחיטה. אמר להם, בוא נה, לפי השולחן אור סימן, למדה לציף קטן ג' ובגמרה, במסכת חולין דף סמך, הם עומדים לא מאמינים, אמר להם, זה מותר. אמרו, בוא נה, מה זה השטויות האלה? פתחו ספרים, בוא נה, מה שהוא אמר להם כתוב. קיבלו חום. אמרו לו, בוא נה, אתה מנקר או תלמיד חכם? לא, אני יודע קצת. שבועיים, כל שאלה שנופלת, אומר להם, מה השאלה? אל תלכו רגע, מה השאלה? חבל על הזמן. הם מרים לו את השאלה, מה קרה עם העוף ברגל בזה? הוא אומר להם, טק, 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 פרק עוד, טק, מותר, כשר. אחרי שבועיים, הרב של כל הקהילה, של כל המקום שהעיירה, אומר לגבי, תגיד, שבועיים לא נפלה איזה שאלה במשחטה? מה זה הדבר הזה? אני כל יום, יומיים באים עם שאלות. שבועיים לא הייתה שאלה במשחטה, מה קורה פה? לך תבדוק מה קורה שם, סגרו את המשחטה? הגבי מגיע, בא למנהל של המשחטה, אומר, תגיד לי, מה הולך פה? אין לכם שאלות במשחטה, משהו, שחיטה כזאת, חלק, לא חלק, שרחה, עניינים. אומר לו, לא, יש פה שאלות, אבל יש פה איזה אחד, בקי בהלכה, אנחנו שואלים אותו. אומר לו, מה זה שואלים אותו? יש פה רב במקום, מה זה? אומר לו, לא, במקום שאין אחד הרב, אתה יודע, הוא דווקא, הוא גם מתיר לנו הרבה. מה? מי זה? עכשיו, זה הגבאי. הצביעו זה שם, דוד, המנקר. הוא אומר, כן, מה קרה? מה אתה עושה פה הלכות? אני לא, כלום, אני רק אמרתי להם מה אני יודע. אתה יודע? אתה יודע שאתה פוסק פה הלכה מול הרב, מול הגאון הגדול, כך וכך, השם שלא יודע מה זה הרב של העיירה. אתה יודע שזה אסור? כתוב בגמרא שמי שמורה הלכה בפני רבו חייב מיטה. וואו, וואו, דוד נלחץ. אתה, זה עליו השלום. מה אמר? נכנסתי את עצמי לבלגן. הגבי הלך, חזר על הרב, בדרך קורא תהילים, לא יודע איך לצאת מזה עכשיו. כולו בלחץ, מה אני אומר לרב? אומר לו, רב, אל תשאל מה קרה. יש איזה אחד חדש בעיירה, פוסק הלכות. מה? מבזה את הרבנות שלנו, מבזה את הרבנים, ככה פוסק הלכות, תביא אותו עכשיו, הביא את שבעה טובי העיר, שם אותו עכשיו בדין. אסור לעשות את זה, את מה שעשה התז. אבל הוא עשה בתמימות, לעזור להם. העמיד אותו, אמר לו על זה שעשית ככה, אתה מנודה שלושה ימים בעמוד הקלון. מה זה עמוד הקלון? תבינו, זה פדיחות, זה פעם זה היה. קהילה, אתה נמצא בו כמו בכלא, אבל מחוץ לבית המדרש. כל מי שבא לבית כנסת, לבית, רואים מישהו בחוץ באיזה חדר. סורגים. ככה אתה אמור להיות שם שלושה ימים. אתה אז השתבח שמו, תודה לך בורא עולם, מאשפות ירים אביון, יושב בסתר עליון, אני אלמד בשקט, בסתר, ככה אני העליון. ישב בתוך התא הזה. ערב שבת 12 בצהריים. הוא יושב שם, הוא רואה ילדה יוצאת מבית המדרש, ככה כמו יורדת במדרגות פה, עם שקית ובוכה, לא מפסיקה לפקוד. בת 10 קטנה. אתה אז לא יכול לראות את הבכי הזה. אמר לילדה, למה את מתייפחת, למה את בוכה? מה קרה לך, ילדה, מה קרה לך? בואי רגע. לא, בואי, איך אני לך הביתה? אמא ואבא ו... אמר לה, בואי, מה קרה, מה קרה? תסביר לי מה קרה. היא אומרת לו, אבא ואמא שלי, אנחנו מאוד עניים. וההורים שלי חסכו פרוטה לפרוטה כדי לקנות את העוף. ואחרי שחיטה, הייתה איזו שאלה, אני לא יודעת, אבא אמר לי לבוא עכשיו לרב, והרב אמר, זה לזרוק לפח, אסור לאכול את זה. מה נאכל בשבת? התחילה לפקוט. אמר לה הרב,
תביא לי רגע את השקית של העוף, תביא את העוף שני, תביא, הכניס את זה ככה, הכניס את זה, כל התרנגולת שם ככה, אתה יודע. מסתכל, מסתכל התרנגולת, טק, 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 על העוף, ואומר לה, תקשיבי טוב, שם לה את זה בפנים השקית, תקשיבי לי טוב צדיקה, איך קוראים לך? נעמי, תקשיבי נעמי. את נכנסת עכשיו בחזרה לתוך בית הכנסת, את אומרת לרב, כבוד הרב, סליחה, אבל טעית. איך אני אגיד דבר כזה? נלחצה. אמר לה, תפחדי. תגידי לו, העוף הזה הוא מותר, הוא כשר. ואם הוא ישאל אותך מאיפה אתה ואיך הגעת לזה, תגידי לו, זה כתוב בתז, זה איפה שהוא כתב. זה כתוב בתז בסימן למד א', סעיף קטן ד'. תחזרי אחרי שלא תשכחי. סימן למד א', סעיף קטן ד'. תחזרי. סימן למד א', סעיף קטן... טוב מאוד. היא לוקחת את השקית ונכנסת פנימה לתוך הבית מדרש. הרב תודה, כבר מקפל את הכל עם הגבאים, וזה אומר, הרב, טעית! איזה מתוקה, איזה חמודה. מה קרה לך מתוקה? הרב, אתה טעית, מותר לאכול את העוף הזה. זה כתוב בתז. מה זה, גלגול של ברורי, אשתו של רבי מאיר בעל הנס? מה זה? מה, איפה זה כתוב? מאיזה ילדה בת 10 יודעת מי זה? תז. לאנשים גדולים לא יודע מי זה, מי לא לומד תורה. היא אומרת לו, זה כתוב בתז. הוא אומר לו, איזה תז? היא אומרת לו, סימן למד א', סעיף קטן ד'. אומר לה, מה? אז עכשיו הוא מחכך בראש, אתה יודע, הוא אומר, שמע, אני, אתה יודע, אני, אתה יודע, ערב שבת, אתה לא כל כך שם לב מה יותר מדי, אתה מבין, אתה רוצה, תן ללכת, כאילו. אז הוא פסק לתהלכה מה שרע. הוא לקח ספר, פתח את הספר של התז, סימן למד א', סעיף קטן ד', מסתכל, תביא רגע את העוף, מרים את העוף, מסתכל על העוף ככה, טק, טק, טק. בונה, את צודקת? בונה, זה כשר? איזה טעות. בונה, את צודקת, לכו תאכלו איזה. רגע, אבל מאיפה דעת את זה? מאיפה דעת ההלכה? מה היא אמרה לו? יש איזה אחד שם בתוך העמוד הזה, שם בתוך החדר הזה, שם במשטרה, שם בבית סוהר. הוא אמר לי, מה? עכשיו הוא מתחיל לחזור אחורה, אומר דוד, קוראים לו דוד. ואמרו שהוא גאון במשחטה ואומר להם את כל ההלכות. הוא התחיל לעשות אחד ועוד אחד, אתה יודע, מהר. מה, יש מצב זה אתה? זה אין סיכוי. הוא רץ בחוץ. אמר לו, איך קוראים לך? אמר לו, אמרתי לך, דוד. אמר לו, מאיפה ידעת את ההלכה הזאת? אמר לו, אני לא יודע כלום. אמר לו, אל תגיד לי, אני לא יודע כלום. אני הרב של המקום, אני גוזר עליך שתגיד לי מה, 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 מה. מי אתה? אמר לו, כבוד הרב, אני התז. איך שהוא שמע ככה, נפל לו לרגליים. אני מצטער, כבוד הרב, תסלח לי, גדול הדור, תסלח לי, תסלח לי. נפל לו לרגליים, והרב אומר לו, זהו, קום, אל תדע, קום, אני אבחר לך. והוא לו לרגליים, אני מצטער, אני מתפטר, אתה הרב שלנו, אני מתפטר. אומר לו, שום דבר, זוז, אני רוצה שאף אחד להכיר אותי. אומר לו, אין דבר כזה. אמר לו, הרב, אני היום, ליל שבת, בתפילה, אתה תשב לידי, אני מספר לכולם מי אתה. לא, אני לא רוצה, אומר לו, הרב, זהו, זה ביזיון התורה מה שהיה פה. אני חייב לתקן את זה. בבקשה, אני חייב. אתה זמן יעשים. ליל שבת בתפילה, אתה יודע, הרב בא לתת דבר תורה, פתאום רואים את המנקר לידו. סלם ככה. ניקורים. אז הרב עולה, אומר להם, חבר'ה, אני מבקש סליחה, אתם לא יודעים מי יושב פה לידינו, זה לא דוד המנקר, זה הרב דוד סגל הלוי, זה אתה, אז מוריי ורבות, כולם, כפיים עניינים, אתה יודע, כמו בכדורגל, כפיים. ואתה זה עושה להם ככה. תקשיבו אותם מה קרה פה. הסתיים, התפילה הסתיימה, הטס חוזר לבית. אשתו מחכה לו, שלום עליך, יש את חייל וזה, יושבים, סועדים. כולם ליוו אותו. אתה יודע מה זה מלווים אותו, כולם לבית. זה הטס, אחי, לא רוצים לצאת מהבית. ואז אשתו אומרת לו, בעלי היקר, איזה כבוד קיבלת שבאת לפה עכשיו. תגיד לי עכשיו, בעלי היקר, תגיד את האמת. האם אתה באמת רצית ללמוד בשתיקה, בענווה, בצניות, בלי שיכירו אותך? או שרצית שיכירו אותך? ולמה אני שואלת את זה, היא אומרת לו אשתו? תהיה אמיתי, היא אומרת לו. כי הרי אתה ידעת שאם אתה תגיד לילדה הקטנה הזאת איפה זה כתוב, בתז, והיא תיכנס פנימה ותגיד לרב הזה את מה שהיא תגיד, הרי מיד הוא יבין שזה שבחוץ זה אחד הגאונים. והוא היה עולה עליך שאתה תז. אז אתה רצית או לא רצית? שיזהו אותך או לא? אמר לה אשתי, תקשיבי טוב. אני יודע דבר אחד. שמי שעובד את הקדוש ברוך הוא, בינו לבינו, בשקט, תקשיבו טוב. המעלות והמדרגות שאדם יכול להשיג, שאת קוראת תהילים לבד, בלי שאף אחד יודע.
שאתה בבית שלך לבד ב-12 בלילה עושה תיקון חצות פתאום. רק אתה והשם יודעים את זה. אף אחד לא יודע. קמה בבוקר, ברכות השחר הולכת לעבודה. אף אחד מהחברות שלך בעבודה לא יודעת שאת עושה ברכות השחר, לא כלום. זה טוב להגיד גם, זרקות החברות, כן? אבל אתה עושה דברים, אתה עושה חסד, תרמת, לא מספר לאף אחד. מחזיק זה, עושה איזה זיכוי הרבי, אף אחד לא יודע. זה רק אתה והוא. עין לא ראתה, אלוהים זולתך. אמר לה, מי שעושה ככה, המדרגה שלו בשמיים היא גדולה מאוד. יושב בסתר, עליון. הוא גבוה מאוד, הוא עליון. אמרה לו, נו, אז איך ויתרת על כל זה? איך? עכשיו ויתרת על הכל. אמר לה, אני מוכן לוותר על כל המדרגות בעולם העליון והתחתון. רק שילדה אחת, לא יהיה לה דמעות בעיניים כי אין לה אוף לאכול לשבת. אין סיכוי בעולם שאני בנה על חשבון ילדה קטנה שרעבה לאוף שלא יהיה לה בשבת. מוכן לוותר על הכל. זה היה גדולי ישראל. אשרי משכיל אל דל ביום רעה, ימנתהו אדוני. כתוב בגמרא במסכת ברכות. גם אם חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, אם אני מדקדק, אל ימנע עצמו מן הרחמים. שמע אחי משהו. שמע אתה אומר איזה חידוש. הפשטות, גם אם אדם יש לו איזה סכנה, או יש לו איזה, יש חס שלום, היא איבדה משהו שהיא אין, היא הולכת לאבד את זה. יש תקווה, אחי. ביהדות, הקדוש ברוך הוא עושה הכל. אדון הנפלאות, תמתין, לך תדע מה שמעשה איתך. זה הפשטות, אבל תקשיבו עכשיו לעומק. גם אם חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, ומישהו בא לבקש ממך רחמים, אל ימנע עצמו מן הרחמים על מישהו אחר. אתה בעצמך הרב, אני צריך רחמים. אבל אם מישהו ביקש ממך רחמים, תרחם עליו לפני שאתה מרחם על עצמך. גם אם חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, קשה לך, אני לא יודע מה. תשמע הרב, בדיוק עשיתי ציפורניים, איך אני אעשה פה כלים? תעשי כלים, שברית הציפורניים. תעשי בשביל אמא, בשביל בעלך, בשביל המשפחה, שיהיה שלום. דרכיה דרכי נועם, כל נתיבותיה, שלום. עכשיו תקשיבו טוב. כל מי שיושב פה רוצה ברכה. ברכות בחיים. נכון? תמציא ברכה בחיים. לפני יומיים, יום ראשון, סליחה, לפני שאני חותם את השיעור, פתאום אני רואה איזה חפץ חיים. אחד מהכי יפים, מהחפץ חיים הכי יפים שראיתי, דברים שהוא כותב. החפץ חיים אומר, הרי בינינו חבר'ה, אדם מניח תפילין, או משקים ומעריב לתפילות, מעריכים לו ימיו ושנותיו. יש לכל מצווה שזה סגולה של איזה שכר. הולכת בצניעות, ככה וככה, זה ככה וככה. יש סגולות, השכר הוא בעולם הבא. אומר החפץ חיים, אבל מי שרוצה את כל הישועות וכל הברכות של התורה, מה הוא יעשה? אומר החפץ חיים, יש לי ג'וקר. יש בקלף עם ג'וקר, אתה יודע מה זה ג'וקר? הוא מנצח את כולם. את רוצה ג'וקר, אומר בורא עולם? ג'וקר זה אומר לא רק ישועה, זה אומר ישועה, ברכה, בריאות, שמחה, עושר, מה שאתה רוצה. יש אחד, יש לו עושר בעין, אבל אין לו עושר באלף, מה זה ייתן לו? יש לו מלא כסף, וואלה, הוא, מה זה, ככה, הוא רוצה לקנות פח, מה הוא רוצה הוא קונה? אבל בלב, דוחדך. מה זה נותן לו? יש אדם, יש לו אישה נאה, ויש לו בית הכי יפה בעולם, ואני לא יודע, והוא בחרדות כל היום, מה זה ייתן לו? הוא כל היום בחרדות, חרדות, חרדות. יש אדם, יש לו עושר באלף, בוא נגיד הוא בריא, בסדר? אדם בריא, אבל הוא כל היום נלחם בשביל להשיג אוכל. אני מסכן. אומר החפץ חיים, אבל יש אנשים שהולכים לקבל את כל הברכות שכתובות בתורה. עמית, חייב לשמוע את זה עכשיו. מה זה? תשמעו מה הוא כותב, אני חייב לקרוא לכם. צריך האדם לדעת, שעל ידי שמרגיל עצמו להיות איש טוב ורחום, ממשיך על עצמו שפע כל הברכות הכתובות בתורה. לא ברכה 2-3, כל הברכות. עושר, בריאות, שמחה, אריכות ימים ושנים, בעל צדיק, אישה טובה. ילדים טובים, הכל, הכל, הכל. מה אני צריך להיות? איש טוב ורחום. תחמול על אנשים מסביבך. איך אני יכול לעשות טוב לאחרים? אין, זהו. איך אני מרחם? ראית איזה אישה מבוגרת, רוצה לחנות ברוורס, אתה מעבב לה, מעבב. מה אתה עושה? תן לה לחנות. עוד דקה. עוד דקה. אדם בעבודה לא הגיע, חולה כמה ימים. תקשר אליו, מה נשמע אחי? איך אתה מרגיש? מה שלומך? משה רבנו, כל המעלות שלו, כל המעלות, לא אמרו שהוא למד תורה בתורה, לא כתוב שהוא הניח תפילי, לא כתוב למד את הזוהר, מה כתוב עליו? ויצא אליך ויער בסבלותם, כאב לו על אחרים. מוכן למחוק את העוונות שלו, את העוונות של עם ישראל, סליחה, ולתת את כל המצוות שלו, הכל הכל, למות בשביל אחרים. אבל הם חתום, מה אתה קשור? אני מוכן למות בשביל אחרים.
אומר החפץ חיים, יהיה איש טוב ורחום, ממשיך על עצמו שפע כל הברכות שכתובות בתורה. כמו שכתוב, הוא בא עליך כל הברכות האלה. למה? כי תלך בדרכיו. מה זה תלך בדרכיו? שהם דרכי שמיים. מה דרכי שמיים? מה השם עושה? הוא מרחם אפילו על הרשעים, מקבל אותם בתשובה. כך אתה, תהיה רחמן זה על זה. ותפרנסו זה את זה. ותאריכו פנים זה לזה בטובה. ראית בן אדם, מה נשמע אחי? תראה לו שהוא נחוץ פה. שאכפת לך ממנו. אתם יודעים כמה אנשים מסביבנו מרגישים מסכנים? מרגישים שאף אחד לא אכפת, שכאילו, הם סתם פה, סתם פה. בן אדם, מה שלומך, אחי? איך אתה מרגיש? ראית בן אדם חדש בבית כנסת, מה נשמע, אחי? בוא, קח כיסא, בוא, יש פה סידור, בוא תראה. אנחנו הופכים את העולם, הופכים את החיים שלנו, אבל חייב להחליט, להיות אנשים שונים. כמה פעמים נכנסנו חבר'ה בינינו למקלחת, אני אומר לכם את זה על עצמי, כמה פעמים? שמפו נגמר, ואתה מוסיף לו מים, מוסיף לו מים, מכניס לו מים. כמה פעמים עשינו את זה? כמה פעמים יצאת משירותים מכילה מהכבוד, נגמר הנייר טואלט, הלכת, לא אכפת לך. א' ב'. כמה פעמים ראית משהו על הרצפה? אשתי תרים את זה, אמא שלי. עד שאמא מבקשת עזרה, ראית את אמא עם קניות, ראית אותה, רוצי מהר תרים עם את הקניות, תגידי, אמא אל תרים מכלום. לא, אבל הרב, היא כל פעם רב הייתי, ומסתכלת לי עליי, והיא אומרת שאני כל המבלה. אז אמא היא אומרת, תרחמי. מי שמרחם, הקדוש ברוך הוא נותן את כל הברכות על הראש של הבן אדם הזה. הכל, אומר חפץ חיים, תשמעו אותם את הסוף. כמו שכתוב בתנחומה, מלווה השם חונן דל. מה זה מלווה השם חונן דל? אם אתה מלווה, אומר הרב, יכול יתת פרוטה לעני והשם משלם לו? מה זה מלווה השם חונן דל? שאתה חונן דל, אתה עוזר לאנשים אחרים, מסכנים, מה אתה עושה? כאילו אתה הלוות על הקדוש ברוך הוא. אתה מכיר אנשים שמלווים בבורא עולם? איך מלווים לקדוש ברוך הוא? עוזרים לאנשים שצריכים עזרה. ואז כאילו הלוות לבורא עולם. תראו מה כתוב פה עכשיו. אומר הקדוש ברוך הוא, נפשו של העני הייתה מפרקסת לצאת מהרעב. ואתה נתת פרוסה והחיית אותו. חייך שאני מחזיר לך גם נפש. מחר בנך או בתך חס ושלום. באים לידי כל יום מיטה, ואני מזכיר את המצווה שעשית, ואני מציל אותך ממיטה. לכן כתוב בגמרא שאדם, אם בא עכשיו דופק אצלך העני, אומר לך, אני רעב, אני רעב לי מה לאכול. באמת רעב. הוצאת לו פרוסה, נתת לו לאכול. כמה ברכות השם נותן לך? כמה? 6 ברכות. השם מברך אותך מהשמיים 6 ברכות, יחזק את העני עכשיו. אבל אם מישהו במשפחה עכשיו, בא וסיפר לך כאב שיש לו, סיפרה לחברה כאב, הילד שלך, מישהו במשפחה, סיפר לך כאב, וישבת ופייסת אותו, עזוב, הכל באמונה, הכל לטובה, אל תתרגש, הכל טוב. כמה ברכות השם מברך אותך? 11 ברכות. לא הבנתי רגע. אני נתתי לו לאכול, היה עומד למות, אוכל, 6 ברכות. פה אשתי, קצת כאב לה, זה, נתתי לה יחס, בעלך, קצת מדוכדך מהעבודה, נתת לו יחס. הבת שלך, אמא, אמא, מה קרה? למה אתה צובה? בואי, אני אעזור לך. פייסת אותה, 11 ברכות. איך פה החיית העני? החיית היום את העני הזה, נתת לו פרוסה, אבל מחר הוא יהיה עוד פעם רעב. מחר הרעב יחזור, אבל אם אתה פייסת בן אדם בנפש, זה נשאר לו לנצח. הכוח שנתת לאמא באיזה דיבור, אמא, וואי, זה, את נראית מה זה טוב היום. אמא, שלך, תתחילה כל רגע לעמוד מול המראה. פתאום היא תחשוב שהיא נראית טוב. לא, היא נראית טוב, שלא, חס ושלום. כן, לא, שלא יפדיחות. ראית את אבא שלך, אבא, בוא נרזית, איזה רזית, אחי, הוא כל המלאפות. פתאום הוא מכניס את הבטן, אתה יודע. היה פעם איזה שניים, באו להישקל. אחד עלה, הכניס את הבטן פנימה. אז השני אמר לו, אחי, זה לא יעזור לך. אמר לו, לא, אני לא רואה את המספרים. הבטן, תמיד, לא רואה את המספרים. חבר'ה, מה השם רוצה? הוא לא, אתה בבסלי, לא יכול להיות, אתה לא יכול. לא תוכלי להיות שרה עמנו, אבל אנחנו כן יכולים להידבק במידות. תעודת זהות שלנו, זה רחמנות. בוא נרחם. נרחם אחד על השני, נרחם במשפחה, בבית. אח שלך, אתה יודע, מגיע באיזה 2 לפנות בוקר, כל יום 3, חוזר לך גמור, עם ריח של, אתה יודע, לא יודע מה, כל מיני ירוקים, עניינים, לא יודע, כולו גמור. זה מגיע לו, בגלל זה אין לו עבודה, בגלל סתם, זה החיים שלך, מגיע לך. אל תגיד, יהודי לא אומר מגיע. יהודי מרחם. מסכן, איפה הוא נפל? השם, למה ככה? תפתח לו את העיניים. תעזור לו. זה יהודי. יהודי? זה מסכן, בורא עולם, תעזור להם. כשמשה רבנו היה מתפלל, מה מתפלל? בורא עולם, קח לי את המצוות, קח את הכל, תעזור להם. הוא רואה את הבנות של יתרו, הוא לא מכיר אותם, לא מכיר אותם.
הוא רואה רועים, באים להרביץ להם, אומרים, בוא, מה אתם מרביצים לנשים סתם? מי אתה בכלל? מה זה מי אני בכלל? בוא רגע, פום. הוריד אותה מהר. מה אתה עוזר להם, אנשים שאתה לא מכיר? אני לא יכול לראות עיוות הדין, לא יכול, לא רוצה, לא יכול לראות מישהו שהם מתאכזרים אליו. זה היה משה. מה אמר לו השם? אתה עוזב את הארמון, אתה עוזב את העסקים שלך, בא לבית כנסת מסדר כיסאות, ארגנת שיעור תורה, בשביל הרבים, אתה דואג לאנשים לאכול? תראו, אני קורא לכם הכתוב, אני לא אומר מעצמי. אומר המדרש, הנחת עסקיך והלכת לראות בצערן של ישראל ונהגת בהן מנהג אחים? אני מניח את העליונים ואת התחתונים ואני בא לדבר איתך. מה אומר השם? מה, אתה דואג לאחרים? אני בא אליך. אני אתמול עשיתי קבלה אחת שהיא חשובה לי לפני הכל היום. אחת. שהיא קשורה אל השיעור. היא לא כבדה. שבוע אחד, מהיום אנחנו מתחילים. היום כבר זה נספר. אתה הולך הביתה, אתה מתחיל אותה. מה עושים? עושים משהו בבית לטובת מישהו אחר או הכלל בבית. אני לא יודע מה. מצידי, אתה הולך עכשיו לפח, עכשיו איך שאתה בא הביתה? הולך לראות מה קורה בפח. ראית מלא? מוציא אותו. אתה לא רגיל, משהו שאתה לא רגיל לעשות. אתה הולך למקלחת, חפש שמפו ריק. אוף, אין פה שמפו ריק, יאללה, איזה בעסה. ככה היה אברהם אבינו, מה עשה אברהם? עשה ברית מילה, הוא מחכה בפתח של האוהל. השם בא לבקר אותו, ואברהם אומר לו, נו, לך תחפש אנשים לאליעזר, לעבד שלו. אומר לו, שמע, אין אף אחד, שמש. אומר, אוף. על מה היה אברהם עצוב? אין אנשים לעשות איתם חסד. זה היה אברהם, הוא היה עצוב. אתה רואה בן אדם עצוב, אתה אומר, למה אתה עצוב? שמע, אני לא יודע מה לעשות, קיבלתי דוח. למה אתה עצוב? חברה שלי עזבה אותי. כל היום שומע אבי ביטר, נדרתי נדר אלוקיי, כל היום. אתה רואה את אברהם אבינו עצוב, אתה אומר לו, למה אתה עצוב? משהו במשכנתה? לא, אין לי מי לעשות איתו חסד. איזה קטע זה, אתה לא יאמן. תחשוב, אתה רואה אדם עצוב עכשיו בבית, למה אתה עצוב? אשתי לא ביקשה ממני היום כלום. איזה בעזה? תחשוב איזה דבר זה. איזה עולם זה היה? איך אשתי לא ביקשה ממני להקפיץ אותה לאיזה מקום, לקנות לה איזה משהו? לא יודע מה קרה לה. מה, איזה בעזה? אני משכנע אותה לקנות, לא רוצה. אמא שלי לא עשתה קניות היום, שאני ארוץ, להרים לה את השקיות, את הקולה, את השתייה, את המיצים. בקבוקים כבדים, אחי, מה אתה חושב, זה משחק? אתה יודע, אמא שלך הולכת להגיע, אמא, תקשרי לה רק לפני שאת מגיעה, אם את יכולה, אני ארים את הכל. לא, מה פתאום, בני, תלך, תשאל. לא, לא. אמא, אני מתחנן. הוא מחכה לה כבר בחוץ. מה אתה עושה? איפה אמא? איפה אמא? הוא רוצה אל אמא. הוא רוצה להרים את השקיות. כשהאדם מתייחס ככה, חבר'ה, אחד לשני, כל הברכות הכתובות בתורה אומר החפץ. אתם יודעים מה זה להגיד משפט כזה? זה רק החפץ חיים יכול להגיד. כל הברכות שכתובות בתורה, לך תפתח את התורה, תתחיל לחפש ברכות. לך פרשת כי תבוא, תראה כמה ברכות יש שם. וישיגוך, תזרע מיד יעלה לך, וככה וככה וככה. כל זה על מה? מה עשית? לא רק עשר בשביל שתתעשר. אתה יודע, יש, תעשר, תקבל עושר, בסדר. אבל מה עם בריאות? אני הייתי עשיר, מה עם בריאות? אומר חפץ חיים, תרחם על אחרים, תהיה טוב בשביל אחרים, תהיה טובה, חברה שלך, ראית אותה. קנתה איזה משהו חדש. מה זה? מאיפה קנית את זה? למה את באסת אותה? איזה סמלה, וואי, איך מתאים לך. אמר לי פה בחור בתל אביב, פה, בתל אביב. אמר לי אחרי שיעור, תקשיב הרב, עברתי לגור בתל אביב עם אשתי. היא שמה כיסוי ראש. אחרי מלחמות, כאילו היא, מלחמות שלה עם היצר הרע, הרב בשבוע הראשון אחרי החתונה שהיא הלכה עם כיסוי ראש, ילד, לא תגיד אדם מבוגר, ילד עם אופניים פה בתל אביב, אתה יודע, נוסע עם אופניים, מסתכל עליה, אומר לה, איזה מבוגרת. אתם יודעים מה קרה לה? היא זרקה את הכיסוי ראש. ילד קטן על אופניים, אמר לה משפט בדרך, אתה יודע, ילד, אדם בן 12, איזה מבוגרת. הוא לא יודע מה הוא אמר אפילו. תחשוב שאתה אומר איזה משהו טוב לבן אדם, פייס אותו. בוא נהיה, מתאים לך כיפה, אחי? מתאים לך מאוד, הכיפה יותר יפה לך, אתה יודע, בתמונות. בלי הכיפה, זה נראה כזה... פתאום, בגללך, בגלל שאמרת לו מילה, כזאתי, הוא שם כיפה. ציצית, מה אכפת לך, שים, אחי? אתה לא כמובן אומרים לי, שמע, הרב, אני לא שומר שבת, אבל עזוב, זה לא, אני לא, לא ראוי. אני ראוי? אתה יותר ראוי ממני, שים ציצית. אבל הרב, איזה לא, אתה ראוי, מה אתה ראוי? בוא, תן לי ברכה, אתה שם ציצית, תן לי ברכה. מה קורה לבן אדם הזה? איזה ברכה, אני אתך, כן, תן לי ברכה. הוא מקבל חום, הוא בוא נאמר, ככה הרב מדבר. ככה חבר שלי אומר עליי, ככה. מילה טובה. מילה טובה בבית, לילדים, למשפחה, לבעלך. בעלך מגיע מהעבודה. תסדרי לו את הבגדים למקלחת.
אכפת לך. אתה יודע איך הוא יצא? הוא יגיד לך, מה זה הבגדים פה במקלחת? אה, זה בשבילך. המשיח הגיע? הוא בדרך. הוא כבר הגיע, זה בעלי. הוא שם את הבגדים. הוא שם את הבגדים. והוא יוצא ככה מהמקלחת. פתאום הוא רואה את הקיסמי אוזניים, אתה יודע, על הדלפק. הוא אומר לה, מה זה? לנקות את האוזניים, בעלי. מה קורה לו, אחי? איזה יחס הוא קיבל, הוא נהיה אריה, מתחיל להרים את הילדים, קלח אותם, אופ, מחתל את הילדים, פתאום הוא לא נגעל. מה קרה לו? זה המציאות, אחי. אם אתה עושה טוב, הטוב הזה חוזר אליך בבומרנג. מסתכל לטוב, האם מצליחה באיזה עסק שהיא פתחה, כולה באינסטגרם, כולם, וואי, וואי, הוא עשה כסף. שאלה לבריאות. שאלה לבריאות. בת ישראל אחרי הכל, לא? בת של הקדוש ברוך הוא, העולם לא טועה, הוא יודע למי נתת את הפרנסה. זהו, לא מעניין אותי. השם עושה טוב למי שעושה טוב. תבדקו את זה. יכול להיות שהבחורה או הגבר הזה עושה איזה חסד שאתם לא מכירים. לכן יש קבלה אחת שאני רוצה בזאת השם שנעשה אותה עכשיו. אחת. מהיום, שבוע, אנחנו יום שני, נכון? שני, עד שני הבא. כל יום אנחנו עושים משהו בבית של איזה חסד ורחמים. משהו שאנחנו לא רגילים. לא יודע מה, ראית לכלוך בכיור, שטפת את הכלים. ראית, לא יודע, יש מיליון ואחד דברים. הבאת לעצמך לשתות, תביא למי שלעדך לשתות. מישהו צריך להקפיץ את אבא, אני ראשון, אני, אמא, אני. תגיד לי, אמא, תגידי לה. אמא, אם יש כלים, תקראי לי. מה קרה? אין ציפורניים? אין כלום. יש, אבל בשבילך הכל. אופה. מצווה אחת של חסד ורחמים בבית. זה לא חייב להיות במעשה בידיים, זה יכול להיות בחיוך, תקשיבו לי טוב, ובדיבור. תחליטי שאת מקבלת על עצמך כל יום, חמש דקות, לא להיות עם הטלפון, אלא עם בעלך באמת. בלי תקונים, על שקט. כל רגע, תיק, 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 תיק. דברת איתו, לא איתו. תקבל על עצמך לבוא בעבודה, אין טלפון. עם הילדים. זה גם דבר גדול, זה דבר עצום. זה מחבר את כל המשפחה. חבר'ה, מי איתי בעזרת השם יקבל על עצמו את הקבלה היפהפייה הזאת שתביא עלינו בעזרת השם את כל הברכות הכתובות בתורה, אמן. מי איתי? תרים את הידיים. מי שיהיה פה בשיעור ירים את היד. מי שלא היה בשיעור, יכול להיות שהוא היה, הוא לא שמע. משהו, אמר לי מישהו אתמול, אני עושה הכל, תעשי עוד משהו אחד. תחייכי לבעלך. כל היום חייכת לו? אז תהיה עצובה, סתם, סתם. חז ושלום. איש שם אדוני מבורך מטה ועולה, מי שברך אבותינו הקדושים ומותינו, יברך את היהודים, בנים ובנות, שקיבלו על עצמם בלי נדר, כל יום להתחזק בחסד ורחמים בבית, שהקדוש ברוך הוא יגזור לכם גזרות טובות, יפתח לכם מוצרו הטוב, כל אשר תפנו תצליחו. חני רצון אומר, אמן. אני מבקש לא לזוז רגע מהכיסאות. יש לי פה סקית, ואני יודע ששבוע שעבר הייתי פה בתל אביב. מי היה בשיעור בתל אביב שבוע שעבר? רמת אביב. כן? אתם הייתם מקדימה פה בהתחלה? יש לי פה סקית של ציציות. אני מבקש מהקהל לא לזוז מהכיסאות. אף אחד. גם לא בנות. כי אני רוצה בסוף הערב גם לעשות איתכם קבלת עול מלכות שמיים חזק חזק מאוד פה, להרעיד את כל האזור הזה. האזור הזה צריך כזה חיזוק. צריך חיזוק פה. ויש לי משהו מאוד חשוב שאני רוצה שהקהל יישאר לשתי דקות איתי. דקה. ניתן לך. מי פה מהגברים אין לו ציצית, אני מביא לו עכשיו ציצית, הוא לא קם, עד היד. עד היד. הוא שם אותה שבועיים בעזרת השם. מי מוכן? יאללה, להרים לי ידיים. הקדוש ברוך הוא. אותך הקדוש. אנחנו הילדים שלך. תרימו את הידיים, הוא בא אליכם. קדוש ברוך הוא. אנחנו. איפה אתה מאור? לך תן להם. לא לזוז, לשבת, באים אליכם. קח את זה. יופי. אני עושה את זה זריז, אז לא לזוז, לשבת. מי מהבנות פה? איפה הסידורים של הבנות, דוד? הנה. מי מהבנות פה מוכנה בלי נדר, בלי נדר, בעזרת השם? שבועיים, לא גדול, לא גדול, שבועיים. מה לעשות, את יודעת? כל יום מה?
יפה, בקיאות כבר. תפילת 18 זה כל בת ישראל חייבת פעם ביום. זה 5 דקות, נכון? מי מתפללת פה? כמה זמן זה? 5 דקות. שנייה, שנייה, תהיו רגע בשקט, אני רוצה שתהיו איתי קשובים, אני רוצה משהו חשוב מאוד. 5 דקות תפילת 18, ובבוקר ברכות השחר 2 דקות. מי מוכנה? דוד, בוא לפה, בוא, סידורים, בוא, תעזוב, תן להם את זה. כן, רגע, בת ישראל פה רוצה להגיד איזה דיבור, אז בינתיים דוד, כן. רגע, לפני שנה וחצי, וואו, איי, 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 מה? גם חצאית, איפה מחיאות הכפיים לצדיקה הזאת? וואי, וואי, וואי. חבר'ה, תהיו איתי רגע. שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלוך לעולם ועד. אנא אדוני יושיע, אנא אדוני יושיע, אנא. אנא אדוני יצליחה, אנא אנא אדוני יצליחה, אנא. חבר'ה, כולנו צריכים ישועות, אז בעזרת השם כולנו נעשה עכשיו שיר למעלות ביחד. כל אחד יכוון למי הוא רוצה, למה הוא רוצה, מה הוא צריך. זרע של, זרע קודש בר קיימה, זוגיות, להקים בית, לא יודע מה שאתם צריכים, בריאות, על אנשים מסוימים. עכשיו אתם מכוונים בראש וכולנו ביחד עושים שיר למעלות, מביאים את זה, תראו, זה בית כנסת, תראו למעלה. זה היה בית כנסת שהרב עובדיה פה היה. מרן הרב עובדיה, זכותו תגן על כולנו, אמן. ביחד. שיר למעלות, אשא עיני אל ההרים, מאין יבוא עזרי, עזרי מעם אדוני, עושה שמיים וארץ, אל ייתן למוט רגליך, אל ינום שומריך, הנה לא ינום ולא ישן, שומר ישראל, אדוני שומריך, אדוני צילך על יד ימיניך, יומם השמש לא יקקה, וירח בלילה, אדוני ישמורך מכל רע, שמור את נפשך, אדוני ישמור צאתך ובואך, מעתה ועד עולם. איש שם אדוני מברך אותם למשבר עבדנו וקדשים וערך את כל היהודים היקרים שהגיעו פה לשיעור, הקהל הקדוש, שהקדוש ברוך הוא ימלא משאלות לבכם לטובה, גזור לכם גזרות טובות, פתח לכם מוצרו הטוב, זכו לשפע של ברכה, פרנסה וישועה, זיווגים מגונים, אמונה בשם, שלום בית לנשואים, נחת מכל יוצא חלציכם, אריכות ימים ושנים, הצלחה בכל. חני רצון אומר, אמן.